היי חברים, מקרה שרציתי לספר לכם עליו. איזשהו לקוח שהגיע אליי, דליפה של מים שהייתה לו בדירה, והוא חשש מזה שהשכן הולך לתבוע אותו בגלל שהמים האלה גם הגיעו לדירה של השכן. נכנסתי לעניינים ובדקנו את הנושא מול חברת הביטוח. הם עשו את התיקון המינימלי ביותר שאפשר, עשו תיקון נקודתי, ומבחינתם הנושא הזה נסגר. אבל כשעשינו את הבדיקה שלנו וגילינו שיש שם עדיין רטיבות מתחת למרצפות, ויש שם עוד הרבה מאוד תיקונים שצריכים לבצע. סך כל התיקונים כרגע מסתכמים בסדר גודל של בערך 300-350 אלף שקל, שזה פיצוי שמגיע לאותו דייר בעקבות אותו נזק מים שנגרם לו. אז כרגע זה מתנהל עדיין מול חברת הביטוח, אבל הוא צפוי לקבל סכום מאוד מאוד גבוה, שהוא בכלל לא ידע ולא ציפה לקבל אותו, הוא רק רצה שיתקנו לו את הדירה וחשש בכלל מעלויות שהשכן ידרוש ממנו. אז אם גם לכם יש כל מיני דברים כאלה, נזילות, תקלות, כל מיני בעיות שחברת הביטוח באה ומתקנת לכם ומבחינתה שמה פלסטר ואומרת שהכל בסדר, דברו איתי, נעזור לכם למצות את כל הזכויות שיש ושתקבלו את הפיצוי שהטוב ביותר ושהמצב באמת ישוב לקדמותו. ביי, להשתמע.